קוויתי השם לנגדי תמיד. כשמגיעים לבית מדרש, מגיעים לבית כנסת, תמיד צריך להרגיש את ה... נכנסים לבית אלוקים, נכנסים לבית השם. בבית אלוקים, אומר דוד המלך, נהלך ברגש. בבית אלוקים נהלך ברגש. צריכים להיכנס ברגש, בהתעוררות, זה בית השם. לצערי הרב, הרבה מרוב שהתרגלו לבוא לבית כנסת, חושבים שבית כנסת זה סתם איזה מקום של התאספות. באים, מדברים ומקלים ראש. צריך להיזהר. יש ספרי תורה, מקום תפילה, שיוויתי השם לנגדי תמיד. מעשה שהיה באחד מחכמי ירושלים, שבתקופתו היה איזה קאדי מוסלמי, שהיה מדהים. כל בן אדם שהיה חולה, הוא באים לשאול את הקאדי, האם הבן אדם פלוני אלמוני שהוא חולה, יחיה או ימות. ומה שהיה אומר כדבר אלוקים. על מי שאמר יחיה חי, על מי שאמר ימות מת. וזה היה פלא. והיו אנשים מתקבצים עליו ובאים לביתו, ומה שהיה אומר כאורים ותומים. אותו חכם מקובל שהיה בירושלים, מאוד סקרן אותו לדעת, מאיפה המוסלמי הזה יש לו את הכוח הזה לדעת, מי יחיה ומי ימות. מה זה? בא אליו. אותו מוסלמי עמד בלא קומתו לכבוד הרב. אמר לו, במה זכיתי שכבודו בא אליי? אמר לו, אני רוצה שתלמד לי את החוכמה הזו, מאיפה אתה יודע מי יחיה ומי ימות. אמר לו, אני לא יכול ללמד לך את החוכמה הזו, זה דבר ששמור רק לי. אמר, תשמע, אני מכיר הרבה חוכמות. אתה רוצה אני ללמד לך חוכמה ועוד חוכמה? לימד לו. חוכמה ועוד חוכמה ועוד חוכמה. הגיע לחוכמה השביעית. אמר לו, זה אני לא יכול ללמד לך. אמר לו, הקאדי, בבקשה, אני מתחנן לפניך. תלמד לי את החוכמה הזו. אמר לו, בתנאי שאני אלמד אותך ואתה תלמד אותי. סיכם איתו. לימד לו החכם את החוכמה השביעית, והמוסלמי עכשיו צריך ללמד לו איך הוא יודע מי יחיה ומי ימות. אמר לו, קודם כל, לך תטבול במקווה. תצום 3 ימים. בלילה תאכל, למחרת תצום. 3 ימים. לאחר מכן, תבוא אליי כשאתה לבוש בלבן, ואני אראה לך את החוכמה. מאיפה אני יודע מי יחיה ומי ימות. אותו מקובל עשה מה שביקש ממנו. טבל במקווה. צם והתענה 3 ימים. והגיע לבוש לבן לביתו של הקאדי. גם הקאדי היה לבוש לבן. שניהם הלכו בבוסטן של הקאדי הזה והגיעו לאיזה מערה. וסימן לו הקאדי שצריכים להיכנס לתוך המערה ולסחול לתוכה. החכם לא הבין, אולי שם איזה עבודה זרה. מה זה בדיוק? אבל כיוון מול עיניו שיוויתי השם לנגדי תמיד ונכנס למערה. והוא רואה את הקאדי הזה, כל עצמותיו רועדות כשהוא נכנס בתוך המערה פנימה, והוא אחריו, ובתוך המערה, שם השם יוד כווקה, באותיות חקוקות בסלע. שיוויתי השם לנגדי תמיד, יוד כווקה, שם השם נמצא. אמר לו הקאדי, אתה רואה את שם השם? כששם השם מבריק, סימן שהחולה יחיה. כששם השם מעומעם, סימן שהחולה ימות. זה הסימן שלי. וככה זז אחוריו ויצא מהמערה. נפרד ממנו הרב, ובא הביתה נרגש. אמר, איזה הכנות עושה הקאדי בשביל להיכנס למערה לראות שם הוויה. ואנחנו רואים את זה מול העיניים שלנו ללא הפסקה. ואיבדנו את הרגש, איבדנו את התחושה. אם היינו מתרגשים ומתכוננים היטב היטב לראות שם השם מול עינינו, היינו זוכים לראות הרבה דברים, היינו זוכים להרבה ישועות. נרגיש תמיד שבאים לבית כנסת, שיוויתי השם לנגדי תמיד.